טוב, מעיין, אז בוא נכיר אותך קצת, ספרי לנו על עצמך. אז קוראים לי מעיין, אני מאמנת רגשית לילדים ונוער, היא מומחית להפרעת קשב וריכוז ומורה לחינוך מיוחד והוראה מתקנת. אני מקבלת ברמלה וגם בזום. איך הגעת לתחום הזה? למה בחרת דווקא בתחום הזה? הבן שלי היה הרבה יותר קטן, הרבה יותר צעיר, והתחלתי לראות פתאום שיש לו קצת קשיים. הגננת דיברה איתי על זה, אמרה לי, תקשיבי, לבן שלך יש הפרעת קשב קשה. אמרה לי את המילה קשה, חרב עליי עולמי, לא קשה, אמרתי לעצמי, אולי טיפונת. כל פעם ניסיתי, אני זוכרת שהדפסתי דף עם פתרון בעיות, אמרתי, תקשיבי, תניחי לו את זה בתוך המגירה, אם פתאום הוא מרגיש אימפולסיביות או שקשה לו שהוא ייגש ויוציא את הדף. התחלתי לקרוא, לבדוק על זה, אמרתי, סוכרים מחמירים את זה. הבאתי לה לחם מקמח מלא. תקשיבי, תהיו לחם מקמח מלא. כאילו, ניסיתי לשנות את תזונה בבית, ניסיתי באמת לעשות המון דברים, אבל עצם זה שהייתי מורה והייתי מחנכת, וראיתי עוד ילדים עם קשיים לימודיים והפרעת קשב, ורציתי באמת לעזור לו. אז בהתחלה הלכתי ללמוד באמת כדי לעזור לו, ועשיתי לה סטאז', וברגע שהתחלתי לראות שזה עובד, והתחלתי לעשות את זה לתלמידים אצלי בכיתה, אז אמרתי, זו השליחות שלי, זה מה שאני רוצה לעשות. מהמם. ואיך הולך השילוב הזה בין הוראה מתקנת להפרעת קשב וריכוז, לאימון הפרעת קשב וריכוז? אז מאחר ואני באמת רואה ילדים שמגיעים עם פערים מאוד גדולים בהוראה מתקנת, איך זה משפיע עליהם רגשית, מבחינת הביטחון העצמי, מבחינת זה שהם יושבים בקבוצות וחבר אומר לו, אתה קורא לאט מדי, יאללה תזדרז, או מבחינת זה שהילד, זה שישב לידי כבר סיים לענות על השאלות ואני עדיין תקוע בקריאה, כמה זה משפיע רגשית. וזה שעכשיו יש ילד עם הפרעת קשב שכל היום מעירים לו בבית ספר והחברים ובבית, זה כל כך משפיע רגשית. אז אמרתי, פה יש את היכולת לעזור להם, במקום שההורה ייקח לטיפול רגשי בנפרד ולהוראה מתקנת בנפרד, בוא נשלב את זה, בוא נעשה את זה ממש יחד, כי הילד צריך גם לעבוד על כל הפן הרגשי שלו וגם על הפן הלימודי, וזה ממש משתלב ביחד, כי ילד שהוא לא פנוי רגשית ללמידה, הוא לא יקלוט את החומר, הוא לא ילמד אותו. ומעיין, לך יש הפרעת קשב? כן, בדרך כלל הפרעת קשב היא תורשתית. אני ממש זוכרת עצמי בתור ילדה שיושבת במבחן וכל רעש קטן מפריע לי, ואני חוזרת על אותו משפט מספר פעמים כדי לנסות להתרכז ולהבין אותו. אחרי זה, לאחר מכן, למדתי באוניברסיטה, אני זוכרת שהיו לקחת כמה ימי חופש, ורק ביום האחרון, או ממש ביום לפני, אנחנו סובלים מדחיינות. הייתי מתחילה ללמוד. לאחר מכן, באמת כשנכנסתי לתוך עולם הקשב, למדתי חינוך ולמדתי את האימון לילדים הפרעת קשב, אז כבר ידעתי איך לנהל את עצמי, וברגע שהמשכתי ללימודי חינוך מיוחד, אז הציונים שלי כבר היו ממש שונים מהציונים באוניברסיטה, הם היו הרבה יותר גבוהים, 90 ומעלה, בגלל שכבר ידעתי איך לנהל את עצמי, איך לנהל את הזמן, איך להתנתק מהמסכים. גם למרות שכבר הייתי עם 4 ילדים, ולא כמו בתואר הראשון, הייתה לי תינוקת קטנה, ידעתי לנהל את זה הרבה יותר טוב. אז בעצם הפרעת קשב וריכוז היא עשתה לך טוב. כן. יש אתגרים, אבל בזכות ההפרעת קשב אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים אחרים. פעם אחת מישהי מורחת ראתה אותי בחדר מורים. ראיתי ככה מתזזת, עוברת מפה לפה, בודקת את זה. אמרתי, תגידי, את עם הפרעת קשב? היא כבר עלתה על זה. אבל עצם זה שאנחנו יודעות לעשות כמה דברים במקביל, מבחינתי זאת מתנה. זה חוסך זמן. תגידי, כשהורים מדברים איתך ורוצים להתחיל תהליך, מה השאלות הכי חשובות, השאלות הראשונות שאת שואלת אותן? קודם כל, תמיד אני מתחילה בהקשבה, ובאמת לתת להם בכלל לשפוך את הלב, ואז הם גם תמיד יודעים להגיד לך בדיוק מה הנקודות הכי חשובות ביניהם. אני אומרת להם, בואו תספרו לי קצת על הילד, בין כמה הוא, איפה הוא לומד, קצת רקע כללי, רקע רפואי, יש פה הפרעת קשב, אם יש דברים אחרים, הם היו אצל אנשי טיפול שונים, מה בית הספר רואה, מה בית הספר ממליץ. ברגע שאנחנו מתחילים, אני גם מדברת עם הצוות החינוכי, כי אני בתור אחת שחינכה בעבר, אני אוהבת גם לתת את העצות ואת הטיפים שלי מבחינת הכיתה, מבחינת איך שאפשר לשלב אותו, וגם לשמוע מבחינתם בצורה המקצועית שלהם,
מה הקשיים? כי כשהורה אומר, הילד מרביץ לחבר בהפסקה, זה יכול להיות כי צריך לעבוד פה על ויסות רגשי, הוא לא יודע איך להתמודד עם כעסים, ויכול להיות שזה בכלל הפרשנות החברתית שלו. נכון. שהוא קלט משהו אחר והוא הרביץ, או שהוא היה לבד והוא לא ידע מה לעשות. אז ממש אני מקשיבה להורה ושואלת את השאלות המדויקות כדי לקבל את התמונה הכי טובה ורחבה. וכמובן שאני עובדת בשיתוף פעולה יחד עם צוות בית הספר.